טוב, אז הנה חלק 2. אוי ואבוי. עכשיו אני אראה לך. מה את עושה? קיצור, היא הכינה את זה. ופשוט... זהו, זה מה שקרה. היי, זה חם. ברור שזה חם, מה נראה לך? טליה עושה אותות. כאילו, אני לא עשיתי תות ראשון, אני לא יודעת איך זה... זה חם באמת. פשוט מלפפים, סוג של... זהו, לא חייבת הכל. זה ככה. יפה. וואי, זה טעים משהו. קיצור, אדל שמה את הסוכריות, כי היא רצתה לשים אותם עכשיו. כן. קיצור, הנה היא שמה את הסוכריות. זה אדל עשתה, שהוא יצא חס וחלילה. זה הכל ריבונים. אולי נעשה כמה קבוצות. יש סיכוי. קיצור, אדל עכשיו עושה תות. וואי, לקחתי אחד הגדולים, בא לי גם גדול. תליה, תראי, אני עושה כזה. וואי, זה יפה. שימי את זה אז בצלחת השנייה. בואי בצלחת הזאת זה הכל מצופה, ובצלחת השנייה זה כל מיני צורות. אוקיי, יאללה. אני עושה... הנה, וואי, זה מטורף. אוקיי. אז... החלטנו שבשלי שמים סוכריות, ובשלה לא שמים. אדל, זה נראה לי את דקרת אותו ככה. קיצור, אנחנו עושות אותו הדבר. ככה, עושים. וואי, ליה. לא. אני ואת שפיות. נראה לי יצא לי לא משהו. לא נורא, נעשה עוד אחד. או שפשוט אני אצפה אותו. כן, תצפי. עד הסוף, יאללה. התות הזה פשוט נופל. נראה לי אדל עשתה אותו. הוא פשוט נופל. וואי, ליה. נראה לי שהוא יהיה הכי קשה לאכילה. כן. טוב, אני שמה לבינתיים זה. תראי להם. הנה תות. עכשיו נתחיל כזה. תקחו כפית, אם אתם רוצים לעשות כמו שלי, אז תקחו כפית ותעשו פשוט כמו שלנו. ככה. אבל אני התחלתי להכין את זה. עדיין, מה זה משנה? בכלל אני הצעתי את הרעיון לעשות אותי. שקט, אוקיי? שקט. סלאם. קיצור, עבר איזה 10 דקות. היא מחפשת מספריים בשביל לגזור, כי יצא לנו, כאילו, ככה יצא לנו. רק לנו יש מספרי מטבח? לא, גם לנו יש לנו איזה 5. יש לנו מספריים. קיצור, נשאר לנו עוד. אם אתה לוקח אותם ולא מחזיר, הלך עליך. קיצור, ככה זה נראה, ואנחנו רוצות להעביר את זה לזה, בגלל שיש לנו פחד שזה ידבק. כל זה. ואנחנו לא רוצות שזה יקרה. טוב, אז ככה זה נראה. לימים. תודו. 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 זה אדל שוטפת כלים. טוב, אז אני מכניסה למקרר. טוב, אני מפחדת להפיל את זה, אז אני אעשה לכם את זה. אדל, אבל יש כאן את המקלות האלה. איזה? של ה... אל תדאגי, תנסי לסגור. בואו לנסות לסגור אותי. אימא'לה, איזה פחד. לא! אוי ואבוי. ניפגש בחלק 3. זה לא צילם. לא, זה כן. אוי.